וזה מעין דיון חגיגי כמו מסיבת סיום לכנס החורף של הכנסת שמסתיים היום, יהיה גם מרתון חקיקתי בשעות שלאחר מכן, אבל בסופו של דבר הדברים מסתיימים והכנסת יוצאת לפגרה של משהו כמו חודשיים, ובעיקר במושב הבא נעסוק לפחות בראשיתו בבחירות לנשיאות. אז מה היה לנו במושב הזה? בואו נראה. זה היה מושב סוער שמסתיים עם יום הולדת שנה לממשלת נתניהו, ואנחנו שוב שואלים, מה היה לנו שם בעצם? אז הנה, פתיחה חגיגית באוקטובר עם הצהרות ממלכתיות על גבול הדלקת מסוע. אני אומר לכם, חברי הכנסת, שמדינת ישראל ממשיכה להיות סיפור הצלחה אדיר. נחזק את חוסננו הלאומי, נבנה את ארצנו, נפתח את כלכלתנו ונביא ברכה, ביטחון ושלום לעם היושב בציון. ומה עם העם המתארח בציון? גם אם באופן לא חוקי, אז מחאת הרחוב הגדולה היא זו של המסתננים. בעקבות חוק המסתננים, ששלח אריטראים וסודנים ועוד למתקן שהייה. הנה בעניין הזה, אחד ממקדמי החוק, שר הפנים גדעון סער. ישראל אינם ביתם. ישראל היא לא ביתם, ואנחנו נאבק כדי שהיא לא תהפך למדינת כל מסתנניה. במושב הזה גם התפנתה משרת יושב ראש ועדת החוץ והביטחון של הכנסת, אחרי שאביגדור ליברמן יצא זכאי במשפטו ושב לתפקד כשר חוץ. אחרי סחבת ארוכה שהגיעה עד בגץ, הבטיח נתניהו למנות בקרוב, ממש בשבועות הקרובים, יושב ראש לוועדה. צחי הנגבי כבר בטוח מינואר שזה הוא. ראש ממשלה בעניין הזה לשגם עומד על דעתו, אני מאמין שאני אתמנה במהלך השבועות הקרובים לתפקיד של ראש ועדת החוץ והביטחון. עוד במושב הזה יצאה בשורה לקהילה הגאה ולגברים יחידנים שרוצים להביא לעולם ילדים באמצעות אם פונדקאית, עם חוק הפונדקאות של שרת הבריאות יעל גרמן. גם לגברים מגיע שוויון זכויות, וזה שלגבר אין רחם, זה לא אומר שהוא לא יוכל לממש את הכמיהה שכנראה קיימת בכל אחד ואחד מאיתנו, להיות אבא. ואפרופו גרמן ויש עתיד, ליאיר לפיד הייתה משימה חשובה להעביר את החוק שיגדיל את השוויון בנטל על רקעו הוא נבחר בכלל. מבחינתו זה קרה, ויום ססונו הפך להיות יום אסונם של החרדים. הנה לפיד, ואחריו משה גפני. הציונות חזרה, אין יותר התחמקויות, לא למשתמטים חילונים ולא למשתמטים חרדים. מי שלא יהיה בצבא יהיה בשירות אזרחי, במכבי אש או במשטרה או במדה. השנאה שלו לחרדים לצערי הרב היא ממש בעצמות. והיה גם את חוק משאל העם וחוק המשילות, שהביא גם ליריבות הרדיופונית הזאת בין איתן כבל ויושב ראש הקואליציה יריב לוין. מי שמפגין פה חוזק זאת האופוזיציה, אל מול התנהלות מאוד מאוד חלשה ופחדנית של הקואליציה. רוב יש להם, אבל הם מפעילים אותו בעריצות שמבקשת לדרוס ולסתום את הפה לחלוטין. דמוקרטיה בסופו של עניין צריך לאפשר למיעוט להביע את דעתו, בסוף גם צריך לקבל הכרעות, בסוף צריך להצביע, ואת הדבר הזה מנסים באופוזיציה לסכל. ואז הגיע השבוע שעבר, ואיזה שבוע זה היה. הקואליציה מחתימה את חבריה על התחייבות להצבעה אחידה ומשמעת ברזל קואליציונית. האופוזיציה מחליטה שהיא מחרימה את המליאה. אדוני שר החוץ, אתה בנית את מרבית הקריירה שלך מחוקי שנאה ומקמפיינים של הפחדה, ואתה לא תושיב את האופוזיציה על כיסא קטן ונמוך. האם אני רואה בבוז'י הרצוג אלטרנטיבה להחלפה לבנימין נתניהו? כן, בלי גמגום, המשימה שלנו היום להפיל את הממשלה בראשות בנימין נתניהו. וכן, גם זה היה במושב ירח דבש בין אריה דרעי ליצחק הרצוג. הרצוג יגלה שזה כנראה לא מחזיק מעמד יותר מדי. מצד שני, אולי אנחנו נאכל את הכובע. אבל כל הבלגן הזה, כן, הבלגן, לא סתם בלגן, כל זה קורה מול עיניו המשתאות של ראש ממשלת בריטניה דיוויד קמרון, שנואם במליאה ולומד מעט עברית. My ambassador did warn me about what might happen today. He said, people may shout. Some people might leave. Fights may break out. He said, you may learn the meaning of a new Hebrew word, balagan. השגריר שלי אמר לי שייתכן ויקרו פה דברים, אנשים יצעקו, אנשים יעזבו את המליאה, ואולי תלמד מילה עברית שנקראת בלגן. אז בלגן היה, לפחות זה הותיר גם פולקלור כדי שנוכל להתעסק איתו. אנחנו רוצים לשוחח עכשיו עם שניים, טל שניידר, בעלת הבלוג הפוליטי, הפלוג, שלום טל.
אהלן, עידן, צהריים טובים. שלום גם לשלום ירושלמי, הפרשן הפוליטי של מעריב. שלום, שלום. שלום, שלום, עידן, צהריים טובים, אהלן. צהריים טובים. טל, אגב, חברים, אתם בוודאי בכנסת ביום החגיגי הזה, כולם צובעים על המזנון בניגוד לימים האחרים שהפכו את המשכן למשהו שכבר לא נוהים ועולים אליו לרגל כמו פעם. ונדמה לי, טל, שהשאלה הראשונה שלי היא אלייך, מה תקחי איתך מהמושב הזה? את החוסר יכולת של הקואליציה, הקשיים של הקואליציה לתפקד, שהיו רוב הזמן הם הצליחו בסופו של דבר להעמיד את השורות, אבל אתה רואה הקדנציה נגמרת בהתפטרות או בעזיבת התפקיד של לוין, שמבין שעם התפקיד הזה של יושב ראש הקואליציה אין לו לאן להמשיך, ואני חושבת התקופה הקרובה תהיה להם עוד יותר קשה ועוד יותר מורכבת. אמנם עכשיו פגרה, אבל החל ממאי יתחילו הקשיים לבצבץ. אנחנו יותר משנה אחרי הבחירות, ובישראל של פעם שהורגנו לבחירות תכופות, דווקא הקדנציה הקודמת הייתה מלאה, נראה אם הצליחו עכשיו גם להתקדם, אתה יודע, לדבוק בהרכב הנוכחי של הכנסת, שהוא מאוד מאוד בעייתי. שלום, אתה שומע את הדברים האלה, אתה מסכים? כי יש את התיאוריה הזאת שאומרת בראשית השנה השנייה, או לפחות באמצעה, וזה אמור לקרות באזור מאי וצפונה, בואכה החגים, ממשלות מתחילות לספור את קיצן לאחור. כן, זה תמיד קורה, אבל תשמע, עם משהו שאני לוקח, מה שאני לוקח מהקדנציה האחרונה, זאת אומרת, מהמושב האחרון, זה באמת התמונה באמת נדירה, שבה שלושה חוקי יסוד עוברים במעמד צד אחד, במעמד הקואליציה. כאשר כל האופוזיציה נמצאת בחדר נפרד ומנהלת בעצם ככנסת נפרדת, אני חושב שזה לא היה דבר כזה מעולם. עכשיו תראה, ממה הדבר הזה נובע? לא, הממשלה נבחרה לפני שנה, ולפני שנה בדיוק. היא לא נבחרה, אלא היא נכנסה לפעולה לפני שנה בדיוק. והיו שני דברים שבעצם ייחדו את הממשלה הזו מאשר הממשלות הקודמות. דבר ראשון זה היה חוסר, הדבר ראשון זה היה הסיפור של החרדים. החרדים בפעם הראשונה נשארו מחוץ לממשלה אחרי תקופה ארוכה. דבר שני, היה לפיד, שגם הוציא את החרדים מצד אחד, וגם שני, במצד שני הפך להיות שר אוצר בלי שום ניסיון קודם. עכשיו, שני התהליכים האלה שהם מאוד חשובים, גרמו למה שראינו בשבוע האחרון, וגרמו להדרת החרדים, וגרמו להפניית החרדים למקום אחר, וגרמו לסכסוך בין החרדים ובין נתניהו, בין החרדים ובין הבית היהודי. זה גרם לכיבוש של אופוזיציה חדשה, ובסופו של דבר זה גרם לסוג של התעלות מיוחדת במינה של בוז'י הרצוג, בתור מנהיג של אופוזיציה. אני אומר, יש גם משמעויות פוליטיות וחברתיות ופוליטיות, אל תשכח את הפגנת החרדים הגדולה וכן הלאה, שנובעים מתוך אותו הרכב של הממשלה שנבחר לפני שנה. טל. והלחצים האלו, אם אתה מכניס את הסיפור המדיני לתוך הקלחת, הצורך של הקואליציה, זה מה שאני התכוונתי קודם, בחודשים הקרובים, לעמוד בלחצים בתחום המדיני, שעל הסיפור הזה הקואליציה הזאת תישבר. זאת אומרת, חוסר ההסכמות בין יאיר לפיד, עופר שלח, יעקב פרי וציפי לבני מצד אחד, לבין אנשי הבית היהודי והפלג הקיצוני של הליכוד, זה דבר שברור לכולם מהרגע הראשון, זה פשוט חבית שמחכה להתפוצץ שם בפנים. ובצד החכה הרצוג, שאולי הצליח פעם ראשונה לגרום לאריה דרעי לבוא ולהגיד, אני רוצה להפיל את נתניהו. מי שזוכר, אריה דרעי לפני שנה במהלך הבחירות רק אמר כל הזמן נתניהו, נתניהו, נתניהו. הוא מעולם לא התיימר בכלל להציב לו עמד אחר, והנה הרצוג הצליח לגרום לו לצאת החוצה מהאור שלו ולהגיד, אני רואה בהרצוג ראש ממשלה. אז אם המגמה הזאת תימשך, והרי צריך להגיד, כן, מצד שני, הרצוג ודרעי הרי לא מסכימים על הרבה דברים. זהו, אז צריך לקחת את זה, שלום, וכאן אני פונה אליך ואתה יכול להגיב, אבל אני עושה את זה תוך כדי משפט במאמר מוסגר שלי. אריה דרעי צריך לקחת אותו ברבון מאוד מוגבל. הוא יכול להמליך מלכים, אבל את זה הוא יכול כשהוא עושה מאחור הקלעים. כשהוא מציר הצהרות, זה לא צריך אולי, איך נאמר זאת, להתהדר בזכיחות הזאת כדי לקבוע ששיתוף הפעולה יימשך. צריך לעקוב. נכון, בדיוק. אני חושב שמי שהראשון שלוקח את אריה דרעי ברבון מוגבל זה בוז'י הרצוג עצמו. הוא מספיק מפוכח כדי לדעת שדרעי יכול למכור אותו עוד ארבע פעמים בדרך לממשלה. תשמע, בסופו של דבר מה שקורה זה שהציבור, ציבור המצביעים החרדי הוא לעולם מתל הימין. הוא תמיד יעדיף את מפלגות הימין על פני העבודה מארץ והערבים. אין מה לעשות.
אז אפשר היום לבוא ולומר ולהגיד, אבל בשעת מבחן אף אחד לא יודע לאן, לאן זה ילך, ולפי דעתי זה ילך לכיוונים הטבעיים. מה שכן, טל הזכיר את העניין המדיני, אני אומר לך, העניין המדיני הוא עובר מן העולם, בימים אלה הוא עובר מן העולם, הוא לא קיים יותר, כולם מחכים לפעימה, ואחרי זה לא קורה כלום, יש חור שחור, והשאלה האם זה יביא לנפילת הממשלה, לדעתי לא, מכיוון שאין, הממשלה הזו היא לא ממשלה שטיפול על הסיפור המדיני, אין שם לאף אחד דרייב לצאת מהממשלה בגלל שהנושא המדיני ונושא השלום לא מתקדם. בטח לא לנתניהו, ובטח לא לאנשים בליכוד, ולא אנשים בתוך הליכוד, אין שם היום אנשים, אין שם כמעט מתונים. בטח לא אצל נפתלי בנט, בטח לא אצל יאיר לפיד, שמעולם לא היה לו דרייב מדיני יותר דופן. אולי רק אצל ציפי לבני, אבל אני אומר חשוב, אין כאן מצב של נפילת הממשלה על הרקע המדיני, מה שכן, יש מצב חמור ביותר מבחינת יוקר המחיה, וזו ספינת דגל שמובילה את הממשלה הזו לאבדון. היא לא מצליחה להתמודד, וכל הפטנטים שממציאים לרגע בכותל, כולל הפטנט האחרון של יאיר לפיד, לא מצליח לנווט את הספינה לכיוון הנכון, וכאן הסכנה הגדולה. אוקיי, טל, משפט סיכום שלך, נדמה לי שאנחנו נתעסק הרבה עם הנשיאות בפתח המושב. אנחנו נתעסק הרבה עם הנשיאות, אבל זה יהיה עיסוק שווא, בגלל שאף אחד מאיתנו, כל הפרשנים וגם כל הפוליטיקאים, לא יכול להגיד מה כל אחד עושה מאחורי הפרגוד. יש דבר אחד ודאי שאפשר לצפות שהם יעשו, זה שיהיו הרבה אנשים שיצביעו, אפילו ממפלגתו של ראש הממשלה, נגדו. זאת אומרת, הם ילכו ויטילו את הפתק, בגלל שזה מאחורי הפרגוד, בשביל לעשות מה שאנחנו קוראים דווקא. זה יהיה, אני חושבת, יום משעשע, אבל לפני אותו יום זה הכל יהיה עיסוק בפרשנויות, ככה שקשה באמת לצפות לאן זה הולך. תודה רבה לשניכם, טל שניידר, שלום ירושלמי, תודה. תודה רבה. ביי ביי. קיסר!